סצנה אמריקאית, ופיתחנו עבורם את המערכת. הרעיון של המערכת זה שוב מערכת שהיא נמצאת בקלאוד, שבעצם היא פלטפורמה שמאפשרת לאפליקציות אחרות להתחבר למערכת, שוב לתחום הפרסום. אתם מוזמנים כמובן לבקר באתר בית ולקרוא עלינו קצת יותר. חלק מהלקוחות שלנו והשיתופים שיש לנו עם חברות, אתם יכולים לראות כאן במצגת, בסלייד הזה. אז כמו שאמרתי, המוצר העיקרי שבעצם אפשר להגיד שלאחרונה עלה כבר לפרודקשן, מזה כשבוע רץ, זה NMC. אני שמח וגאה להגיד שהמערכת ברובה היא מערכת שמבוססת על קלאסטר של סוורם עם דוקר, תאמינו או לא, אבל הרוב קונטיינרים, וזה פשוט מדהים. אז מה המטרה שלנו היום בעצם? מה המטרה של השיחה? קודם כל, לחלוק איתכם ידע, לספר לכם על התהליך והפרויקט שאנחנו בעצם עברנו, התחלנו את התהליך בסביבות דצמבר, וכמו שאמרתי, אנחנו כבר לפני שבוע עלינו להעביר לפרודקשן. חווינו כמובן קשיים, טבעו של כל פרויקט, אז אני הולך לספר לכם על חלק מהקשיים, לספר לכם למה בחרנו להשתמש בדוקר, מה היו המטרות שלנו. אני אנסה לעשות את הסשן הזה בצורה מובנית, זאת אומרת נדבר על מושגי יסוד שהם מאוד חשובים להבנה, ואחר כך אני אראה לכם איך בעצם התמקדנו בטכנולוגיות מאוד ספציפיות, למה בחרנו בסטאק שבחרנו, ואיך לבנות מערכת מסקרץ'. אז ככה, המטרות שלנו, בראש ובראשונה רצינו בעצם לקחת את הקוד שהיה כתוב ברובו בצורה מונוליטית, ולהעביר אותו לתצורה של מייקרו סרוויסז. מן הסתם, כשאנחנו עובדים בתצורה של מייקרו סרוויסז, אז הרבה יותר נוח לתחזק את הקוד וקל לנו יותר לעשות בו שינויים, לא צריך לעשות שינויים שהם גדולים ומסיביים. מבחינת הסקייל, מאפשר לנו סקייל, לבצע סקייל יותר טוב ופשוט, גם ברמת התשתית וגם ברמת האפליקציות. כשאני אומר אפליקציות, אני יותר מתכוון לפחות באספקט שלנו, באפליקציות הפנימיות של של החברה. זה נותן לנו את היכולת לעשות התקנות והתנועות פשוטות ומהירות, לנהל קלאסטר שלם שיש בו מערך שלם של high availability, לנהל את כל המנגנון של התזמון של קונטיינרים אם צריך, וגם לקבל איזשהו מנגנון של מוניטורינג כדי לתפוס בעיות עוד לפני שהן קורות, ובטח לזהות אותן כשהן קורות בזמן אמת. אז איך אני מציע קודם כל לגשת לפרויקט כזה? חשוב לי לציין שפרויקט הזה הוא פרויקט שהוא די רוחבי, שמן הסתם שותפות אליו או שותפים אליו הרבה מחלקות מהחברה. הצוות שלנו, צוות הדאב-אופס, צוות צוותי פיתוח והארכיטקטים שלנו. אז בעצם שבו כל הצוותים ביחד, תעשו רשימה של דרישות, של דברים שחשוב לכם, שאתם רוצים להשיג בפרויקט. תמפו את הטכנולוגיות שנכונות, קיימות באותו הרגע. תקראו באינטרנט, זה מאוד עוזר. לא לרוץ ישר להתקין מערכת, אלא באמת לשבת, לעשות מחקר, לראות איך אנשים בעצם מתמודדו עם בעיות, לבוא למיטאפים כמו מיטאפ כזה של היום, שבעצם בא לתת טיפים ולעזור לכם, להשוות בין הטכנולוגיות, לעשות POC, והכי חשוב, באמת הכי חשוב, לא לפחד לעשות שינויים. אתם תתקלו בבעיות במהלך הדרך, וחלק מהבעיות הן לפעמים קשות ומאתגרות, אבל כשיושבים ביחד ובאמת דנים בבעיות, מצליחים להתגבר עליהן, ופשוט קחו את זה בחשבון, תהיו מוכנים לזה. טוב, לפני שנתחיל, חשוב לי להגיד שכל מה שאתם תראו במצגות, בסליידים הבאים, זה מבוסס על גרסה של דוקר 1.11. דוקר 1.12 הוצגה לראשונה בכנס דוקר האחרון שהייתי בו. מישהו פה יודע מי זה הבחור הנחמד שם בתמונה?
כן, סולומון אייקס. סולומון אייקס זה ה-CTO והפאונדר של דוקר, שאנחנו די חייבים לו הרבה. זה מצחיק כי לפני 3 שנים הוא בערך הגע את כל הרעיון של דוקר, במפגשון קצר של 5 דקות רק הציג את הרעיון, וזה פשוט מדהים לראות, ראיתי בכנס, איך חברות מאמצות את הטכנולוגיה הזו, פשוט מדהים. טוב, בואו נתחיל עכשיו לצלול לחלקים הטכניים. אני עדיין לא מתייחס לטכנולוגיות הספציפיות שאנחנו בחרנו להשתמש. אני כרגע מדבר על מושגים כלליים שקיימים בכלל ברעיון כזה של קלאסטר שמורכב מדוקר. אז אנחנו מדבר על מנגנון של סקג'ולינג. בעצם מנגנון של סקג'ולינג אומר שאם אמרנו שיש לנו כמה אפליקציות שאנחנו רוצים לפזר אותם על גבי קלאסטר שלם, אנחנו צריכים שיהיה לנו איזשהו מנגנון שעושה את זה עבורנו, שלוקח בחשבון כל מיני שיקולים. הכנתי דוגמה שתמחיש בעצם את המנגנון. אנחנו רוצים, יש לנו בדוגמה כרגע מערך של 3 שרתי דוקר, שאתם יכולים בעצם לראות איך האפליקציות פזורות באותו מערך, ואנחנו עכשיו רוצים ליצור את אפליקציה איפשהו במערך. אז שלב ראשון, אנחנו בעצם בעזרת איזשהו scheduler interface פונים לscheduler של המערך שלנו ושולחים בקשה ליצור קונטיינר במקרה שלנו. הבקשה הזאת נשלחת לאיזשהו distributed data store. Data store בעצם זה מאגר שמכיל לנו נתונים על הקלאסטר. הוא שומר לנו מידע לגבי הסרוויסס שרצים, איזה שרתים נמצאים למעלה, איזה לא, כתובות IP, ניתן בעצם להחליט מה אנחנו רוצים לשמור בתוך אותו דאטה סטור. ציינתי שם בהערה באדום מספר דאטה סטורס די נפוצים. אז בעצם הסקג'ולר שולח בקשה לדאטה סטור ושואל אותו מה המצב מבחינת הקלאסטר. הוא מחזיר תשובה לסקג'ולר בדוגמה הזאת איזה הוסט כרגע הכי פחות צפוף מבחינת משאבים, ונותן לו הוראה לשים את הקונטיינר שלנו בדוגמה הזאת באוסט מספר 2. Service registration, מה זה service registration? כשאני אומר service גם אני מתכוון בעצם לקונטיינר, קונטיינר זה service. אז בעצם כשאנחנו מקימים קונטיינר חדש וראינו בדוגמה הקודמת הסרטוט, יוצרים אותו במערך, אנחנו צריכים לשמור אותו בדאטה סטור. יש כל מיני דרכים לעשות את זה, אתם תראו בהמשך איך אנחנו החלטנו לעשות, השתמשנו במספר טכנולוגיות קיימות שעושות את זה עבורנו, אבל באופן עקרוני ניתן לממש את זה אפילו דרך איזשהו קריאות API שבעצם מבצעות את זה עבורנו. אז בואו נראה דוגמה שוב פעם כללית שלא מתייחסת כרגע ספציפית לטכנולוגיה. אז זה המצב, יש לנו כרגע איזשהו דוקר הוסט שעליו יש את אפליקציה A ורשמנו אותו בסרוויס, בדיסקאברי סרוויס שלנו. שוב פעם, מה זה אומר רשמנו? רשמנו כרגע כתובת IP, במקרה הזה של ההוסט, ניתן לשמור את הכתובת IP של הקונטיינר, ניתן לשמור פורט, כל מיני לייבלים ומטה דאטה שרוצים להעביר. עכשיו, אחרי שרשמנו את האפליקציה, יש לנו כבר אפליקציה B שנמצאת במערך, בקלאסטר, על שרת אחר, והיא רוצה לדבר עם אפליקציה A. רק שבשלב הזה אפליקציה B, לא יודעת כלום על אפליקציה A. היא רק יודעת שהיא צריכה לפנות אליה בצורה כלשהי. אז היא בעצם מתשאלת את ה-Discovery Service, איפה נמצאת אפליקציה A. ה-Discovery Service מחזיר את הפרטים, במקרה הזה כתובת IP, והחל מאותו רגע נפתח לנו פה ערוץ תקשורת ישיר בין שתי האפליקציות. אז אני בא עכשיו לדבר על הסטאק שהיה קיים מבחינת כל מיני אספקטים באותו הזמן. יכול להיות שחלק מהנתונים שאתם תראו פה הם קצת אולי השתנו, אני בטוח שחלקם גם השתנו, אבל שוב פעם, זה נכון לאותו הזמן שאנחנו התחלנו את הפרויקט. אז מבחינת קונטיינרים, הטכנולוגיה של לינוקס קונטיינר זה LXC קיימת לא מעט זמן בשוק, ובעצם דוקר עוטפת את אותו טכנולוגיה ועושה לנו את החיים קלים להרים קונטיינרים.
יש גם את רוקט, שאני מודה שאני פחות מכיר, רק יודע על הקיום של רוקט. מבחינת הסקג'ולרס והקלאסטר שלנו, ניהול של הקלאסטר, אפשר בצורה די גסה לחלק את זה לשני תחומים, כאלה שהם Cloud Oriented וכאלה שהם Cloud Bare Metal ו-VMs. אתם יכולים לראות שאמזון ECS, כשאנחנו התחלנו להסתכל על פרויקט, ECS היה יחסית חדש. אני יכול להגיד לכם שלא בחרנו להשתמש ב-ECS בזמנו, גם כי הטכנולוגיה הייתה חדשה, וגם כי יש לנו מספר שרתים שהם חוץ שהם בקלאוד של אמזון, יש לנו שרתים פיזיים, אז ישר אפשר להוריד את הקטגוריה של הקלאוד אוריינטד, את אוטום, שהם נרכשו על ידי דוקר. ובגזרה של הקלאוד, בר מטל ו-VMs, יש לנו את הסוורם, קוברנטיס ומזוס. אתם תראו בהמשך, אנחנו בחרנו להשתמש בסוורם. סתם מעניין אותי פה, מי מכם כבר עובד עם סוורם או... אוקיי, וקוברנטיס או טכנולוגיות אחרות? אוקיי, בסדר גמור. מבחינת ה-Service Discovery, אתם יכולים לראות, יש את ההוסטד בדוקר אב, לא להשתמש בו בפרודקשן, ממש לא, לא טוב, לא מומלץ לפרודקשן, HCD, קונסול, זוקיפר ונורמד. אני אסביר על זה, יש פה שקף שמנסה להעביר איזשהו רעיון, שאם יוצאים בעצם מנקודת מוצא כלשהי ובוחרים טכנולוגיה, מהם הקשרים? אני יודע שהשקף הזה במבט ראשון יכול קצת לראות מבלבל או מאיים, אז לקחתי כמו חלקים של פאזל חלקים פה מהשקף. אז אם אנחנו מסתכלים על אלה שהם יותר cloud oriented, מבחינת דוקר בזמנו, או טוטום או אמזון ECS, סיברתי לכם את הסיבות למה לא בחרנו בהם. יש את דוקר ונורמד, נורמד זה גם כן כלי מבית אשיקורפ, חברה שמוציאה הרבה כלי אופן סורס לעולם הדאב-אופס, לא רק כלי אופן סורס, אלא גם חלקם הם מוצרים שהם אנטרפרייז, אבל יש את נורמד שהוא הסקג'ולר של קלאסטר, של קונטיינרס ולא רק, לא רק קונטיינרס, והוא יודע לעבוד עם סרוויס דיסקאברי של קונסול. שוב פעם, גם נורמד בזמנו נראה לנו נחמד, אולי יום אחד נבדוק אותו, אבל נכון מאותו הזמן היה מאוד חדש, טכנולוגיה חדשה. עוד משהו זה דוקר בשילוב של מזוס, אני מניח שחלק מהאנשים פה מכירים את מזוס. גם כן סקג'ולר שנותן לנו לעבוד מול קלאסטרים, לתזמן אותם, ניהול של קלאסטרים, בשביל לעבוד בתצורה של... ניהול קונטיינרים צריך מרתון, את מרתון, שזה בעצם איזשהו פריימוורק שמטפל לנו בנושא הקלאסטרים, סליחה, בנושא הקונטיינרים, וזו קיפר שזה בעצם דאטה סטור שלנו. קוברנטיס, שוב פעם, אולי אני טועה, אבל נכון לזמנו ידע לעבוד רק מול HCD, זה אחד מהסיבות שבעצם שללנו את קוברנטיס. יש עוד סיבה אחת מאוד עיקרית, אז אני מניח אתם רובכם או חלקכם בעצם עובדים פה עם דוקר ומכירים את הפקודות של דוקר. ברגע שאתם בוחרים לעבוד עם סוורם, אתם מרגישים בבית. אותן פקודות, זאת אומרת כל הפקודות של דוקר רן, דוקר פי-אס, שאתם רגילים להריץ מול העמדת פיתוח שלכם שמריצה את הדוקר, אתם מריצים מול קלאסטר שלהם. מאוד מאוד מפשט את הדברים. הרעיון פה מאחורי הקווים המקווקווים זה שבעצם ברגע שבוחרים לעבוד עם דוקר סוורם, מבחינת הדאטה סטור אנחנו יכולים לעבוד או עם קונסול או עם HCD או עם זוקיפר או עם ההוסטד שאמרנו לא להשתמש בו, לא טוב בפרודקשן. כמו שממש ישר בולט פה מהסרטוט זה שיש פה מגוון יותר גדול של אפשרויות. אם היום אני עובד עם קונסול ופתאום אני מחליט שאני רוצה לעבור לזוקיפר, זה בעצם מפשט לי את הדברים, בעוד שאם ניקח את קוברנטיס, אני פה די סגור לטכנולוגיה אחת ספציפית. אוקיי, אז מה בעצם בחרנו ולמה? כמו שכיוונתי את השיחה ואתם רואים, בחרנו בדוקר, בסוורם ובקונסול, דוקר לקונטיינרים, סוורם לניהול הקלאסטר וקונסול לסרוויס דיסקאברי. כפי שציינתי, אותן פקודות של הדוקר ישמשו אותנו גם בסוורם, מאוד מפשט את הדברים, נותן לנו תמיכה בשרתי ברמטל, קלאוד ו-VMs.
יש מגוון רחב של Discovery Service, והסיבה שאנחנו מאוד אהבנו את קונסול, שהוא נותן לנו כמה כלים שעבורנו היו מאוד חשובים, מבחינת ה-Service Discovery, אפשר בעצם על ידי בקשות או פניות של HTTP או DNS, ואתם תראו בהמשך, אפשר בעצם לגלות את הסרוויסים שקיימים בקלאסטר, וגם יש לו מנגנון פנימי של health checks. מה הכוונה? אם יש לי עכשיו אפליקציה שרצה ומסיבה כלשהי האפליקציה לא מתנהגת כמו שצריך או נתקעה, אני רוצה שבאותו רגע האפליקציה כבר לא תמשיך לתת שירות לבקשות חדשות, ובעצם אם אנחנו מדברים על הקונסול בממשק של DNS, יוריד לנו את ה-A record של אותו קונטיינר, כדי שלא תגיע בכלל בקשה. אז מה בעצם בצלחת שלנו? שוב פעם אני חוזר קצת, דוקר, סוורם וקונסול. בשביל שיהיה לנו שרידות במערכת High Availability, כדאי לפחות שיהיו לפחות שני שרתי דוקר. אנחנו בחרנו להקים אותם כ-EC2 instances, שני שרתי סוורם, שאחד הוא פריימרי והשני הוא רפליקה, ולפחות שלושה שרתי קונסול כדי ליצור קוורם. קוורם טוב לנו מבחינת, זאת אומרת קוורם חשוב לנו מבחינת ה-Election, Leader Election, כשאנחנו יוצרים בעצם קוורם של קונסול סרברס, אחד הוא נבחר להיות ראשי והשניים האחרים הם רפליקות. שוב, בשביל לקבל שרידות, מומלץ לפחות שלושה שרתי קונסול. זוהי בעצם הסביבה שלנו, הפרודקשן, בצורה די מופשטת. כמו שאמרתי לכם, אני, או מפתח מהמחשב שלו, ניגש ל-ELB, ל-Load Balancer של אמזון, שבעצם פונה לאחד משרתי ה-Swarm. אם במקרה הבקשה, אם נניח שסוורם 0.1 הוא הראשי וסוורם 0.2 הוא הרפליקה וה-ELB ישלח לנו את הבקשה לרפליקה, אז הסוורם 0.2 ידאג להעביר את הבקשה לסוורם 0.1, והוא בעצם יפנה או לדוקר 0.1 או לדוקר 0.2 להקים את הקונטיינרים. עוד מעט נראה בהמשך איך הוא מקבל את ההחלטה איפה לשים את הקונטיינרים. ובנוסף, ברגע שיצרנו סרוויס או קונטיינר חדש, אנחנו צריכים לדאוג לרשום אותו במנגנון של ה-Service Discovery, כדי שנוכל אחרי זה, כמו שהסברתי מקודם, אפליקציה או קונטיינר, יוכל לדבר עם קונטיינר שנמצא על דוקר הוסט אחר. כמה דברים חשובים שחשוב לשים לב כשעובדים בתצורה כזו, זה שעל כל דוקר הוסט חשוב להתקין Swarm Agent, שהוא קונטיינר בפני עצמו, משתמש באותו אימג' רק הפרמטרים שונים, אני אראה לכם בהמשך איך עושים את זה. ובעצם ששמנו על כל, ברגע ששמנו על כל דוקר הוסט Swarm Agent, זה מאפשר לסוורם מנג'ר מן הסתם לגשת ולנהל ולהקים קונטיינרים. עוד רכיב שאני אדבר עליו בהמשך שהוא מאוד חשוב זה רג'יסטרטור. אם אמרתי לכם שבעצם כשנולד לנו קונטיינר חדש חשוב לנו לרשום אותו, אז אנחנו יכולים לפנות ל-Service Discovery ולרשום אותו. אפשר לעשות את זה על ידי API, אבל חבר'ה טובים מחברת Glider Labs כבר מימשו את זה עבורנו, עוד מעט תראו איך עושים את זה, ובעצם רושמים את הקונטיינרים ב-Service Discovery. עכשיו זה חלק מהקונטיינרים, הם קונטיינרים שאנחנו משתמשים, כמו RethinkDB, Couchbase, וכל השאר זה בעצם קונטיינרים שנוצרו ונכתבו על ידי צוות ה-R&D בחברה שלנו. אז מבחינת הקונסול, נורא כיף ונוח לעבוד איתו, פשוט מורידים את הביינרי של קונסול מהאתר שלהם. אותו ביינרי משמש אותנו גם לשרת וגם לקליינט, הכל תלוי בקונפיגורציה. כמו שציינתי בשקף הקודם, חשוב להתקין קונסול קליינט על כל דוקר הוסט, כי ברגע שאני יוצר קונטיינר חדש, ואני רוצה לרשום אותו, אז אותו קליינט מטפל עבורי בבקשות. לפחות ציינו את זה גם כן שלושה שרתי קונסול. יש לנו ממשק DNS ואיזשהו ממשק UI GUI. הכנתי פה, אני מקווה שהרשת פה לא תעשה לנו פדיחות. הכנתי איזה... אני מריץ פקודת דיג לדוגמה.
מול אותו שרת קונסול שכרגע נמצא בסביבת האינטגרציה, לגבי סרוויס למשל קונטיינר של קאוצ'בייס, אנחנו נקבל איזשהו A-רקורד לגבי אותו קונטיינר, וככה עבור בעצם כל הקונטיינרים שאנחנו מקימים. אם למשל יש לנו configuration service, מרכיב פנימי שלנו שנכתב בחברה, גם כן אנחנו נקבל את ה-A-רקורד של אותו קונטיינר. ניתן לראות את זה גם בממשק. זה הממשק של קונסול, כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו שני שרתי דוקר, אם אתם זוכרים את הסרטוט שהראיתי מקודם, ושלושה שרתי קונסול. אנחנו יכולים לראות את הסרוויסס השונים. כמובן שהמצב הירוק הוא טוב לנו, יש לנו כאן מנגנון של health check שבעצם מבצע איזושהי בדיקת קרל מול איזשהו end point באפליקציה ומחזיר לנו תשובה. נדבר על זה גם כן עוד קצת בהמשך. נחזור למצגת. אוקיי, אז אמרתי שהביינרי שמשמש לקונסול server ו-agent הוא זהה והכל בעצם תלוי בקונפיגורציה. נתתי לכם פה דוגמה בעצם של איך מקנפגים שרת קונסול. כפי שציינתי, חשוב שיהיו לפחות שלושה, אז הבוטסטראפ מכוון על שלוש. מן הסתם אתם יכולים להבין שסרבר true או false קובע אם השרת הוא שרת או לא בעצם. שם, היכן הנתונים נשמרים. איך להצטרף, מי הם הממברס האחרים של הקלאסטר בשביל להצטרף אליהם. ממשק ה-DNS שאנחנו חושפים, שמאזין מן הסתם בפורט 53, אבל ניתן לשנות את זה. שרתי DNS אחרים, אם אנחנו צריכים לצאת החוץ על האינטרנט, אנחנו יכולים לתשל למשל את ה-DNS של גוגל. וזה לגבי הסרבר, הפרמטרים המעניינים. מבחינת הקליינט, אז הסרבר הוא על false, השם של הנוד, איך הקליינט מאזין, כי אמרנו שעל כל דוקר הוסט אני שם קליינט שמאזין ואחרי זה שולח את הבקשות לדוקר הוסט. כאן זה מבחינת מי הם שרתי ה-DNS. שלושת הכתובות שאתם רואים פה הן לא כתובות מקריות, אלה הכתובות של שרתי ה-DNS, של שרתי הקונסול שבעצם חושף לנו ממשק של DNS. כמה פקודות שימושיות, אז ברגע שיצרנו לנו את הקוורום של השרתי קונסול וצירפנו את הדוקר בתור קליינטים, ברגע שנריץ את פקודת הקונסול ממברס, אתם תראו את התמונה הזאת, ניתן לראות אם השרתים או הקליינטים הם למטה, וניתן כמובן להבדיל ביניהם. טוב, אז הכנתי סקרינשוט למקרה שלא יעבוד לנו הדיג מבחינת רשת ראינו. סתם פה בדוגמה אתם יכולים לראות שכשהיינו למשל בסקייל שהוא יותר גדול מאחד של configuration service, קיבלנו מספר A records עבור אותו service. אגב, עוד משהו מאוד נחמד שגם ניתן לקנפג אותו בקונסול, זה שבדיפולט הוא נותן לנו מנגנון רנדומלי. זאת אומרת, אם אני אריץ עכשיו עוד פעם דיג, יכול להיות שאני אקבל סט אחר של תשובות A records של קונטיינרים אחרים שקיימים מאותו סוג. על ה-UI קצת ראינו, זה גם סקרין שוטים למקרה שהרשת הייתה עושה לנו פדיחות. ככה, אני מקווה שרואים, אני קצת מתנצל על זה שזה קטן, בסליידים אחרים זה כבר משתפר. בכל מקרה אנחנו גם נעשה שייר, אז תוכלו אחרי זה לראות. פה אני בעצם בא להראות לכם את הקונפיגורציה של איך נראה הדימון מבחינת הדוקר סרוויס. כשהדימון עולה, אנחנו עושים בעצם bind לכתובת IP בפורט 2375, במקרה הזה זה הוא בלי TLS, 2376 כבר מכריח את הדוקר לעבוד ב-TLS, כי אחרת הוא פשוט מאזין לסוקט הלוקלי. זה מבחינת ה-cluster store, חשוב להגיד לו להפנות אותו ל-agent שהתקנו אותו על השרת דוקר הוסט. cluster advertise זה הכתובת IP ושוב פעם הפורט של הדוקר דימון באותו שרת. וכאן אני אומר מי הם שרתי ה-DNS, כי כמו שאתם זוכרים, ברגע שאני אקים קונטיינרים חדשים, אני ארצה שאותם קונטיינרים יוכלו לדבר עם הקונטיינרים האחרים על ידי ה-Service Discovery. זאת אומרת, שלושת הכתובות פה זה הכתובות של השרתי קונסול. מבחינת ה-Swarm, השרת, אז כשאנחנו מריצים את ה-Swarm, את הסרבר,
הפרמטרים החשובים זה האימג' שאנחנו משתמשים בו. מנג' קובע שזה שרת, אתם תראו בסלייד הבא שג'וינט בעצם מכתיב לו להיות agent. רפליקיישן זה אומר שאנחנו עובדים במוג של רפליקיישן, כשנקים אחרי זה עוד סוורם סרבר, יהיה בעצם מנגנון של בחירת מי הראשי ומי המשני. שוב פעם, פרסום הכתובת ה-IP של אותו שרת סוורם, והקונסול שאליו אנחנו בעצם פונים, רושמים את עצמנו. ברגע שאני אריץ, האוטפוט השני פשוט בא להראות לכם, וחשוב, בא להדגיש שצריך שיהיה לנו סוורם שרץ על כל שרת שאנחנו רוצים, שישמש לנו מן הסתם כסוורם. מבחינת האג'נט, אז שוב, האג'נטים, אנחנו שמים אותם על השרתי דוקר. כמו שאתם יכולים לראות מבחינת הפרמטרים השונים, סוורם זה האימג', ואם מקודם היה לנו מנג', אז כאן זה ג'וין, פרסום הכתובת IP ולקונסול שאנחנו פונים. וכמו שאתם רואים, על כל שרת דוקר, יש לנו סוורם אג'נט. לפני שנדבר על הסלייד הזה, שהוא אולי טיפה נראה גם עמוס, אבל הסליידים הבאים יסבירו את זה יותר טוב, עוד דוגמה קטנה שאני רוצה להראות לכם. אז ככה, אם אמרנו שבעצם היתרון הגדול של סוורם זה שאנחנו יכולים לקחת את הקליינט, דוקר קליינט שמותקן לנו בשרת ולהגיד לו במחשב שלנו, סליחה, במקום להגיד לו לעבוד לוקלית, אנחנו מפנים אותו לעבוד מול הסוורם. אני אראה לכם את הדוגמה. אתם יכולים לראות שבשורה הראשונה כיוונתי את הקליינט שלי לעבוד מול הסוורם שמאזין אצלנו בפורט 833, ושיניתי את הכרחתי את הקליינט לעבוד ב-API של גרסה 1.23. הסיבה היא כי רץ אצלי כרגע דוקר בטא במק, שזה מבוסס על גרסה 1.12, והקלאסטר שלנו, כמו שאמרתי, מבוסס על 1.11, אז אם אני אריץ פקודות מסוימות, הוא לא ייתן לי לדבר איתו, אז אני כאילו סוג של משנמך עכשיו את הקליינט. החל באותו רגע שאני אריץ את פקודת הדוקר אינפו שאתם מכירים, אתם יכולים לראות שבעצם יש לנו כאן קלאסטר שלם שמריץ, יש 22 קונטיינרים, מתוכם 22 קונטיינרים למעלה, יש לנו שני שרתים שרצים ובכל אחד יש 11 קונטיינרים. אם נריץ את פקודת הדוקר PS נקבל את התמונה המלאה. אתם יכולים לראות שחלק מהקונטיינרים רצים על דוקר 0.2 וחלק על דוקר 0.1. עכשיו, הנושא הבא שאני רוצה לדבר עליו, בעצם איך הסוורם, שבעצם הוא הקלאסטר מנג'ר שלנו, בוחר איפה ליצור את הקונטיינרים. אז לפני שאני אקח אתכם לסלייד, כשנסתכל על פקודת הדוקר אינפו, אתם יכולים לראות שיש פה שתי שדות חשובים, strategy ו-filters. בואו נדבר עליהם. אז ככה, כשאנחנו באים בעצם ליצור קונטיינרים חדשים, יש בעצם שני שלבים שקורים. כמו שציינתי, זה מצריך מאיתנו שיהיה לנו איזשהו מנגנון של data store שנוכל לרשום שם את הקונטיינרים. שלב ראשון זה פילטרינג ברמת ההוסטים. כמו שראיתם בדוקר אינפו, אחד מהפילטרים זה health. מן הסתם אנחנו לא נרצה שיווצרו לנו, שינסו להיווצר לנו קונטיינרים על שרתי דוקר הוסט שהם לא זמינים. constraint בעצם מאפשר לנו ליצור קונטיינרים ספציפית על דוקר הוסט מסוים. לדוגמה, אם יש לנו, נפשט את הדוגמה, שני שרתי דוקר הוסט, ובעצם אחד מהם יש עליו דיסקים של SSD, ועל השרת דוקר האחר יש לנו דיסקים מגנטיים, וחשוב לנו לשים איזשהו קונטיינר שהוא דאטאבייס, ואנחנו צריכים שיהיה לו IOPS מאוד טובים, אנחנו נרצה בהכרח שאותו קונטיינר של הדאטאבייס יהיה לדוקר הוסט שיש עליו את ה-SSD. אז ניתן להשתמש בקונסטרנט, וככה להכריח את הקונטיינר להיות על דוקר הוסט מסוים.
אחרי שעשינו את הפילטור של הנודס, אנחנו נכנסים לשלב של פילטור ברמת הקונטיינרס. יש כמה רמות, יש אפיניטי, שזה בעצם נותן לנו ליצור סוג של קשרים מסוימים בין קונטיינרים, מבוסס על name, ID, image וכדומה, או ברמת host, אם יש לנו איזשהו volume או network מסוים שאנחנו צריכים, וגם ברמת port שלא נוכל ליצור, אם אנחנו לא משתמשים ברנדום ports, אלא בקביעה סטטית של פורטים, לא נרצה שירוץ לנו קונטיינר על host שהפורט בו תפוס. השלב השני זה בעצם בחירה של, עוד פעם, מבחינת הנוד, איפה לשים. יש אפשרות של רנדום שזה לא טוב לפרודקשן. ספרד זה הדיפולט. אתם יכולים לראות את זה כאן. הנה, strategy spread, זה הדיפולט. ספרד אולי השם טיפה עלול להטות, אבל הרעיון של ספרד זה תמיד לדאוג שיהיה לנו מצב מאוזן של קונטיינרים. כמו שראינו, יש לנו כרגע 22 קונטיינרים, 11 מהם רצים על הוסט אחד, ו-11 הבאים רצים על ההוסט השני. ברגע שאני אקים עכשיו את הקונטיינר ה-23, אז אחד מהם ילך לנוד הראשון, וה-24, הקונטיינר ה-24 ילך לנוד השני. הוא תמיד דואג שיהיה לנו מצב מאוזן. אז אני חושב שהסלייד הזה קצת ממחיש את זה יותר טוב, וגם דיברתי על זה. שברגע שכאן אנחנו נמצאים בסטרטג'י של ספרד ויש לנו שלושה שרתי דוקר הוסט שיש עליהם שלושה, על כל אחד מהם שלושה קונטיינרים חוץ מהאחרון, הקונטיינר הבא ייווצר בהכרח על הדוקר הוסט האחרון, השלישי, הימני. בינפק זה סטרטג'י שמאפשר לנו בעצם ליצור את הקונטיינרים בצורה שאנחנו נרצה כן להעמיס את השרת שהכי אפשר להעמיס אותו. מה הכוונה? השרת השמאלי כאן הוא כרגע הכי עמוס מבחינת כמות הקונטיינרים ויכול להיות שגם מבחינת המשאבים ונרצה להרים קונטיינר נוסף. אם נקביל את הקונטיינר בריסורסס מסוימים, אז ננסה להקים אותו כאן במידת האפשר, ואם לא נצליח אז ננסה להקים אותו במקום הבא שמאפשר לנו מבחינת ריסורסים. המטרה של הסטרטג'י הזה זה בעצם לנסות ליצור שיהיה לנו איזשהו דוקר הוסט שהוא תמיד פנוי, מוכן, גם למקרה של סטנדביי שנצטרך מסיבה כלשהי, וגם למקרה שאם ממש נשים קונטיינר שהוא חזק, שצריך הרבה משאבים של CPU, של ממורי, אז יהיה לנו מובטח תמיד בצד איזשהו הוסט שיכול בעצם לעשות את זה. רג'יסטרטור טיפה הזכרתי, נדבר עליו שוב. חברה בשם Glider Labs הוציאו בעצם קונטיינר שהמטרה שלו הוא לרשום עבורנו, לפשט עבורנו את החיים ולרשום את הקונטיינרים בסרוויס דיסקאברי. בעצם במצב רגיל כשאנחנו יוצרים על הקלאסטר שלנו קונטיינרים, אז השרת, או יותר נכון הקונטיינר של הרג'יסטרטור מאזין לדוקר סוקט ומזהה איבנט שנוצר לנו קונטיינר חדש, ואז באותו הרגע הקונטיינר של הרג'יסטרטור שולח הודעה לסרוויס דיסקאברי לרשום את הקונטיינר. שמתי לכם לינק לאתר, אתם יכולים טיפה לקרוא, ונכון היום אלה ה-supported registry backends שנתמכים. אני מזכיר שאנחנו עובדים עם קונסול. אז הקומנד להריץ את הרג'יסטרטור הוא קונטיינר בפני עצמו, חשוב לעשות מאונט בין הקונטיינר לבין הסוקט בתוך אותו דוקר הוסט שמזהה את היצירה של הקונטיינרים. פלג חשוב שעבורנו גילינו אותו בדרך הקשה זה מינוס מינוס אינטרנל. אם לא מציינים את הפלג הזה, מה שקורה ברגע שנרשם קונטיינר בסרוויס דיסקאברי, הוא לא רושם את ה-IP הפנימי של הקונטיינר, אלא הוא רושם את ה-IP של הדוקר הוסט, ולנו היה חשוב שיהיה לנו את ה-IP הפנימי של הקונטיינר. ושוב, מול איזה קונסול אנחנו עובדים, אני מזכיר שעל כל דוקר הוסט יש לנו קונסול אייג'נט. וכפי שאתם יכולים לראות, וגם ציינתי את זה מקודם, חשוב שעל כל, כדי שהמנגנון הזה יעבוד, על כל דוקר הוסט יהיה לנו מותקן רג'יסטרטור. אז מבחינת הסרוויס רג'יסטריישן, ברגע שיש לי שני דוקר הוסט ואני מריץ עליהם אפליקציות,
אימפורטים, אני יכול להעלות את הקונטיינרים עם איזשהו לייבלים, וגם אותם לייבלים יכולים להירשם בקונסול. בעצם ייווצר לנו איזשהו סוג של קטלוג שמכיל לנו רשימה של כל האפליקציות שרצות בקלאסטר, עם IP ופורט, וכך בעצם זה עוזר לקונסול עבור מנגנון ה-Service Discovery. עוד דבר שחשוב לדבר עליו זה בעצם על נושא הרשת בקלאסטר. שוב, למי מכם שיצא לעבוד עם דוקר בצורה יותר מופשטת נקרא לזה, הדיפולט שמקבלים זה בעצם Bridge Device. כמו שרואים כאן, Bridge Device בעצם יוצר לנו איזשהו רשת מבודדת של קונטיינרים, שמאפשרת לאותם קונטיינרים לדבר אחד עם השני, וגם לדוקר הוסט לדבר עם אותם קונטיינרים. אבל כאשר אנחנו רוצים לעבוד בסביבה שהיא מכילה קלאסטר של מספר שרתי דוקר הוסט, אנחנו צריכים לשנות את הדיפולט, ואנחנו עובדים עם דרייבר שנקרא Overlay, שבעצם הוא גם מצריך מאיתנו איזשהו Key Value Data Store, כי אותו Data Store שומר לנו שוב פעם את הנתונים של כתובות ה-IP של הקונטיינרים, והחל מאותו רגע שבחרנו להשתמש לעבוד עם ה-Overlay Driver, אז קונטיינר למשל שנמצא בדוקר הוסט הזה, על ידי תשאול של ה-Key Value Store, יכול בכיף לדבר עם קונטיינר שנמצא על דוקר הוסט אחר. סימנתי פה את שתי הפקודות, Docker Network Create, חשוב מאוד מינוס מינוס דרייבר אוברליי, ובעצם שם הרשת שאתם רוצים לתת, והחל מאותו רגע כשאתם מריצים קונטיינר, על ידי שיוך של מינוס מינוס נט שווה שם הרשת, אתם משייכים את הקונטיינר. עוד יתרון אגב של רשת האוברליי זה שבעצם ניתן ליצור כמה רשתות אוברליי שהן לא מכירות אחת השנייה, ואז לקחת קונטיינר ולשייך אותו לשתי רשתות, כך שיוכל לדבר עם שתיהן. זאת אומרת, אפשר לעשות פה משחקים שונים של רשתות. אני רוצה להראות לכם עוד משהו בסביבה שלנו. כמו שאתם רואים, ברגע שאני אריץ את הפקודה Docker Network LS, ואני מזכיר לכם שכל הפקודות שאני מריץ כאן כרגע הן רצות מול הקלאסטר שלנו. אוקיי, לקח קצת זמן, אבל חזר. אתם יכולים לראות שאחד מהדרייברים, כמו שסיפרתי לכם, הוא Overlay, נתנו שם של רשת NMC, ואם אתם רוצים לראות את אותם קונטיינרים וכתובות IP שחברות באותה הרשת, אתם יכולים לרשום Docker Network Inspect, שם הרשת, ולקבל output JSON-י, תכף תראו, של כל הקונטיינרים עם הכתובות IP והפורטים. עוד רגע. לא עבד. יכול להיות שזה פה בעיות של הרשת. אני ניתן לזה עוד ניסיון, אם לא, פשוט נתקדם. טוב, לא משנה, נדלג על זה. אבל בעצם מה שהייתם רואים, היינו רואים output JSON-y של כל הקונטיינרים שחברים ברשת. אגב, מה שלא ציינתי, בדיפולט, מה שגם אנחנו משתמשים בו נכון היום, יש לו DHCP שמחלק לנו את הכתובות. ניתן גם לקבוע את לשלוט על אותו DHCP, איזה טווח כתובות לחלק. ושוב, אני מתנצל שלא ניתן לראות את זה עכשיו אצלנו. מבחינת הכלים שאנחנו עובדים איתם בחברה, אז קודם כל צוות הדב-אופס, אנחנו כתבנו Ansible Playbooks, שמאפשרים לנו במספר דקות להרים שרתי דוקר הוסט נוספים אם אנחנו צריכים, להוסיף שרתי סוורם וקונסול. הפיתוח אצלנו וגם אנחנו משתמשים בדוקר טולבוקס, שזו הגישה הישנה, ומן הסתם עברנו לדוקר בטא שנפתח לכולם מפרייבט בדוקר קון שהיה. המפתחים אצלנו מריצים ג'ובים של ג'נקינס, שבעצם מייצרים את האימג'ים ודוחפים אותם לדוקר אב. יש לנו רפוזיטורס פרטיים בדוקר אב. ובעצם אנחנו יכולים גם להריץ סביבות CI אצלנו, מקביליות שלא מודעות אחת לשנייה, ולבדוק בעצם את הקוד. מבחינת ה-Developers, הם הרבה פעמים עובדים גם עם Compose.
מה זה קומפוז במספר מילים למי שלא מכיר כאן. אם אתם רגילים בעצם להריץ קונטיינרים כפקודות של דוקר רן עם הווריאציות השונות, אם יש לנו אפליקציה שמורכבת מ-100 אפליקציות, אנחנו לא נריץ עכשיו 100 פקודות דוקר רן, אז דוקר קומפוז זה כלי שמאפשר לנו לעבוד מול קבצי YAML, שבעצם מתארים את האפליקציות שאנחנו רוצים לפרוס. יש לי כאן דוגמה, אתם יכולים לראות למשל ב-RethinkDB, האימג' שאנחנו פונים אליו, מבחינת ה-Environment Variables, איזה Variables חשוב לי שהם יופיעו לנו בקונסול, חשוב מאוד, כמו שדיברנו, רשת ה-NMC אצלנו היא רשת Overlay, אז לשייך אותה לרשת ה-Overlay, ומבחינת לוגים, אנחנו בחרנו כרגע, אנחנו עוד בוחנים אם זה הפתרון הטוב עבורנו או לא, אנחנו לא סגורים על זה עד הסוף, להשתמש ב-open source tool שנקרא GrayLog, ועל ידי שימוש בדרייבר של גלף אנחנו מפנים את הלוגים של הקונטיינרים לשרת. עוד משהו שאני רוצה להראות לכם, ושוב, לא בטוח שזה יעבוד, כי נראה שמשהו עם הרשת לא עובד, שנייה אחת. כמו שאמרנו, אנחנו עובדים במוד של ספרד. אם אני עכשיו, שנייה. אם אני עכשיו אבדוק כמה configuration services יש לנו, יש לנו כרגע configuration service אחד שרץ על דוקר 0.2. עכשיו תראו כמה כיף זה עם כלים של דוקר והפקודות של דוקר והקומפוז לעשות scale up. בואו נעשה scale up כרגע על ה-configuration service. נגיד שאנחנו רוצים כרגע להעלות אותו ל5. כפי שאתם יכולים לראות, כבר נוצרים לנו הקונטיינרים הנוספים, שקיבלנו משום מה כרגע ארור על חלקם. הרשת פה נראה לי קצת מזייפת, אבל אם נסתכל עכשיו לפחות על מה שאולי כן נוצר, קיבלנו פה כרגע עוד כמה configuration services. מבחינת מוניטורינג, יש מספר פתרונות, אנחנו בחרנו ללכת על Datadog, שיש לו בעצם יכולות מוניטורינג לא רק לעולם הדוקר והקונטיינרים, אלא גם בעצם לנטר שרתים או אינסטנסים של EC2. יש לו אינטגרציות מגניבות, גם עם דוקר, גם עם קונסול, גם עם הודעות של Slack שאנחנו מקבלים, שמתי לכם קישור באתר. נראה אם אני אצליח להראות לכם. אבל למשל ניתן ליצור כל מיני דשבורטים שבעצם יראו לנו את המצב של הסביבה וישלחו לנו הודעות אם הסביבה לא עובדת. זה בנוגע למוניטורינג. אוקיי, אז הכנתי את זה כבקאפ. מבחינת לוגים די דיברנו, יש התממשקות לעוד סוגים של לוגים כמו syslog, journal-d, splunk, json, aws log, אתם יכולים לקרוא על זה באתר. בעיות שנתקלנו בהן במהלך הפרויקט, שוב פעם, היו לא מעט בעיות, מן הסתם בחרתי כמה מהן וחלק כבר ציינתי, מבחינת ה-service registration, עד שלא נתנו לנו תמיכה מגליידר לאבס מבחינת הרגיסטרטור למינוס מינוס אינטרנל, הקונטיינרים שלנו נרשמו עם הכתובות IP של ההוסט ולא עם הכתובות IP הפנימיות של הקונטיינרים, דבר שיצר עבורנו בעיה. מבחינת ה-health checks, רצינו להשתמש במנגנון ה-health checks של הקונסול שהוא מובנה, רק בעיה מאוד קטנה זה שברגע שאנחנו משתמשים בדרייבר האוברליי, הקונטיינרים יכולים לדבר אחד עם השני, הם יכולים לדבר החוצה, אבל אי אפשר לפנות אליהם פנימה. ואם אתם זוכרים בסרטוט שהצגתי, השרתי קונסול הם שרתים EC2 instances, ולא היה להם בעצם גישה לאותם קונטיינרים. אז מה שצוות, אחד מהצוותי פיתוח שלנו בעצם עשו,
הם יצרו קונטיינר של סוג של health checker, שהוא זה שמתשל את הקונטיינרים, כי ברגע שהוא קונטיינר שחבר בתוך אותו קלאסטר, הוא יכול לגשת לשאר הקונטיינרים, וברגע שהוא מקבל 200 אוקיי, גם אמרנו, הקונטיינרים יכולים לצאת החוצה, אז הוא יכול להגיע לשרתי הקונסול, ובעצם להחזיר להם חיווי של המצב. זה עובד, ברגע שאחד מהקונטיינרים מתרסק, אז נעלמת לנו הרשומת DNS שלו. עוד בעיה שנתקלנו בה, מבחינת ה-load balancer הפנימי, לא זה של אמזון, אז יש לנו load balancer של אמזון, ואז אנחנו מגיעים לאיזשהו קונטיינר שאמור לשמש load balancer עבור שאר הקונטיינרים. רוב הקונטיינרים דאגנו להשאיר אותם פנימיים, גם כי אין צורך לחשוף אותם לעולם וגם מאספקטים של security. וכשרצינו לעבוד בעצם עם Nginx, אז גילינו שהגרסה החינמית אין לו מנגנון של health checks בפני עצמו. אז עברנו ל-HA proxy, ששם נתקלנו בבעיה אחרת שכשיצרנו קונטיינרים חדשים, אמנם הם נרשמו, אבל ה-HA proxy היה צריך לעשות להם סוג של ריסטארט שלא תמיד עבד כדי שהוא יופיע באותו אפסטרים. ואז מצאנו את דרכנו חזרה לתוך, חזרנו לנו ל-Nginx, כי אנחנו משתמשים באיזשהו מודול שמאפשר לנו לעשות כן את, את מה שאנחנו בעצם רוצים. אז כפי שאמרתי מקודם, באים עם תוכנית, הכל טוב ויפה, אבל בפועל אנחנו נתקעים במציאות אחרת. לא לפחד, לעבוד ביחד זה כיף, זה עוזר, מתגברים על הבעיות ביחד. התוכניות שלנו בעתיד זה כמה שיותר מהר, ככל שהזמן יאפשר, לעבור מדוקר 1.11 ל-1.12. אולי יום אחד אציג לכם את זה גם כן מיטאפ בפני עצמו, כי זה נושא בפני עצמו, אבל הכניסו יכולות אורקסטריישן מאוד מדהימות בתוך גרסה 12, מה שאפשר לנו בעצם להיפטר מכל המנגנון של הרג'יסטרטור והקונסול שראיתם. שלפני שלב השאלות, אם בא לכם באמת לעבוד בחברה שלא מפחדת לאמץ טכנולוגיות, עבדתי בעבר בלא מעט חברות, שמפחדות לפעמים, או התהליכים בהם להכניס טכנולוגיות מדהימות כמו הטכנולוגיות שראיתם היום, הוא כבד והרבה פעמים נתקל בסירוב. בואו אלינו, אצלנו מאמצים טכנולוגיות, לא מפחדים מהם, דואגים לעובדים, יש אצלנו אנשים באמת מוכשרים, אחד-אחד שכיף לעבוד איתם, יש אצלנו ימי כיף ובירות ואוכל לא חסר. דואגים גם לאנשים כמוני שיש להם מגבלה של צליאק, יש אצלנו שלושה צליאק אם לא תאמינו. אלה המשרות, גם בצוות שאני חבר בו אנחנו מחפשים אדם, נשמח לקבל קורות חיים. יש כאן תיאור של המשרות באתר, ויש אצלנו כאן את אושרת ועדווה מ-HR, תרים בבקשה את היד. אז אתם מוזמנים בעצם לגשת ולדבר איתם, ובאמת, בואו אלינו, כיף. אז שאלות בבקשה למי שיש. כן. Scheduler, High Availability ו-Stay Out, Automatic, רק היה פה נכון? אז הוא כן קיים, רק צריך להשתמש באיזשהו... כן. שאלו מבחינת גרסה 1.11 שהצגתי, האם מנגנון פנימי של High Availability ב-Scheduler קיים? אם אני מבין נכון, במקרה שנופל לי Docker Host שמארח עליו קונטיינרים, אם יהיה לי הקמה חדשה אוטומטית על הוסטים אחרים שקיימים, הבנתי נכון? אז יש בעצם את המנגנון הזה, בזמנו הוא היה ניסיוני, ובעצם מה שהיה צריך לעשות זה לכל קונטיינר שאתה בעצם מקים, לשלוח לו, תכף אני אמצא, הנה, לשלוח לו את הלייבל הזה של reschedule או node failure, זה מה שמבטיח לך את מה ששאלת לגביו. כן. החודשים האחרונים ובכלל, התאוצה של הכלים התומכים בכל העולם הזה היא הולכת וגדלה. אם היום היית צריך לקבל החלטה על כלי אורקסטריישן, היום או לעוד... אוקיי, אז אני אחזור על השאלה. שאלו אותי כאן, ותודה על השאלה, שאלה מצוינת. שאלו אותי כאן אם נכון לנקודת זמן זו, אם הייתי צריך להתחיל פרויקט דומה לפרויקט שכזה, אם הייתי בוחר באותם כלים. אז התשובה היא כן, אני מאוד מאמין בדוקר ובאקוסיסטם של דוקר.
כמו שאמרתי, מבחינתי היתרון הגדול זה שברגע שאתה מכיר דוקר ואתה עובד עם סוורם, אז אותן פקודות שאתה מריץ על המחשב הפרטי שלך, אתה יכול להריץ מול הסוורם, אתה צריך עוד להכיר מספר כלים נוספים. אם אתה יכול, לך כבר ישר על גרסה 1.12, שאולי תפשט לך את הדברים, אבל זה גם כן צריך לראות אם הולכים לזה ישר, כי לדעתי הגרסה אמורה לצאת מחר, הגרסה הרשמית. אז אולי, יודע מה, חכה עם זה קצת, אבל בתצורה הזאת בטוח הייתי ממליץ ללכת. מודה שלא יצא לי לעקוב לאחרונה אחרי קוברנטיס, אז אני למשל לא יודע איפה הם עומדים. אני אשמח להגיע למיטאפ אולי של קוברנטיס ולהכיר דברים שאני לא יודע. כרגע אין לנו, שאלו לגבי קרוס ריג'ן, כרגע לא משהו שבכלל דיברנו עליו, כי הסביבה שלנו בעיקר נמצאת בארצות הברית, אז אנחנו בריג'ן מאוד ספציפי. כן, בבקשה. אוקיי, אז פורט 2375 זה הפורט הדפולטיבי של דוקר. כן, סליחה. שאלו לגבי הצפנה של המערכת או תמיכה בעצם בהצפנה. אז ברגע שהדוקר מאזין על פורט 2375 הוא לא מוצפן, הוא לא ו-TLS. כדי לעשות הצפנה אתה צריך בעצם להעביר את הפורט ל-2376 וליצור לך אישהו עם CA certificate. הוא יכול לעשות את זה עבורך, אתה יכול להשתמש ב-CA Authority חיצוני. אחד מהדברים שהם הכניסו בגרסה 1.12 זה מנגנון פנימי של TLS. הם אמרו בכנס שאחד הדברים שהם נתקלו, מרוב זה שאנשים מפחדים הרבה פעמים מכל המנגנונים האלה של TLS, הם מבטלים את זה ישר, הם מדליקים את זה עבורנו והם דואגים להכל. מבחינת המשתמש זה שקוף, ראיתי הדגמה של זה, מדהים, באמת מדהים. כן, עוד שאלה? כן, אנחנו נפרסם את המצגת. כן, עוד שאלה שמה בסוף. אוקיי, אז שאלו לגבי שאלה של דאטאבייס שאנחנו בעצם משתמשים. אנחנו משתמשים נכון להיום בשני דאטאבייסס, אחד קאוצ'בייס ואחד ריפינג דיבי. אני לא ארחיב על זה כרגע יותר מדי, כי זה יותר שיקולים פנימיים שלנו, אבל ריפינג דיבי משמש אותנו לשמירה של קונפיגורציה כללית של המערכת, בעוד שקאוצ'בייס אצלנו שומר סשנים. האמת היא, המטרה שלנו זה להיפטר מהקאוץ' בייס, קצת עושה לנו צרות. אנחנו מחכים שמנגנון של ריפינג דיבי יהיה בו תמיכה ב-TTL. תקן אותי אופר אם אני טועה. לא טועה. ויש לנו גם MySQL, נכון, תודה. לא שמעתי איזה בעיות במה? תראה, זו שאלה די כללית, כי הדאטאבייס, אתה יודע, נבדלים אחד מהשני ברמת הביצועים וברמת הצרכים, אז קצת קשה לי לענות לך על זה. קושי שאני יכול להגיד לך, למשל, מבחינת הקאוצ'בייס, אם אני עושה סקייל ומריץ אותו מהקומפוז, אני צריך להריץ סקריפט אחרי זה שאנחנו כותבים, או להריץ איזשהו מנגנון שיעשה את הריבלנס של הקלאסטר. אז זה קצת פחות טבעי. זהו חברים, אני אזמין עכשיו את אלון, אני הייתי רואי, אני מקווה שנהנתם ולמדתם ובואו לעבוד איתנו. תודה רבה.